האותנטיות של ארז ביטון, שהעניקה לו במידה מכרעת מעמד של מהפכן, התבטאה בניסיון להציב את השוליים במרכז. זאת תוך שזירת ביטויים מהשפה הערבית אל תוך לשון השיר העברי. אם להקות שורש בתל אביב, פירושו לא להיראות ולא להישמע, מוותר ביטון על הכבוד המפוקפק של להשתכנז, ובוחר לדבוק בלשונו ובתרבותו, גם אם סממניה מפריעים לעין האשכנזית או צורמים לאוזנה. בשיר תקציר שיחה הוא כתב, מה זה להיות אותנטי? לרוץ באמצע דיזינגוף ולצעוק ביהודית מרוקאית, אנא מן אל-מגרב, אנא מן אל-מגרב. אף על פי כן מתברר, כי גם בריצה ובצעקת העני בשפת האם, אין משום פתרון למשבר הזהות החריף. הוא כותב, ובכל זאת תופחת שפה אחרת בפה עד פיקוח חניכיים, ואני נופל בין העגות, עובד בבליל הקולות. בהקשר הזה חשוב לציין שביטון לא מוותר על קוראיו שאינם יודעים יהודית מרוקאית, ועבורם הוא מתרגם לעברית בהערות סוגריים מילים וביטויים הנאמרים בשפת אמו. אולי יהיו כאלה שיאמרו שבכך מוותר ביטון על האותנטיות, שהנה הוא מצניע את שפת אמו מאחורי מילים בעברית. אך לי נראה כי דווקא ההפך הוא הנכון. ביטון מעולם לא נתן לי, כקורא אשכנזי, לחוש שהוא כועס עליי או מנסה להטיל עליי אחריות לעוולות שביצעו אבותיי, דבר שמאפיין מאוד את השירה המזרחית של העשור האחרון, שלפעמים היא בבחינת הפוסל במומו פוסל. כי אם הדרך למניעת ההדרה המזרחית, שללא ספק מתרחשת באלימות תרבותית, היא באמצעות הדרה אשכנזית, או במילים אחרות, האם אפשר לפתור עוול בדרך של עוול? אני חש שלא רק שארז ביטון אינו נוקט בשיריו באלימות משום סוג, אלא שהוא עושה את ההפך. הוא מתרגם למעני שפה ותרבות שלא דיברו, לא בבית שלי ולא בבית הספר שלי. הוא מזמין אותי אליו, לפגוש אותו, להכיר אותו. והאם יש מענה אנושי וראוי יותר למלחמה בגזענות? כששמעתי פעם את ארז ביטון מדקלם את אלתרמן, שלונסקי ועמיחי, הבנתי שהוא יודע שלהיות אותנטי אין פירושו לבוז לשונה או למחוק אותו, אלא דווקא לעמוד בגאווה על הזהות העצמית תוך הכרת מורשתו של האחר. על כן, מן הראוי להגדיר את האותנטיות של ביטון כאותנטיות סוציאלית, הגדרה שתואמת את כובעו השני בהיותו עובד סוציאלי ופסיכולוג. אף שארז ביטון הוא נושא דגל המרד המזרחי בשירה העברית, הוא השכיל ביצירתו להישאר נאמן לסגנון דיבור שירי, צנוע, שקול, מכבד ועטור אהבה. הגם שמדובר בשירת מחאה הנובעת ממעמקים של כאב, הוא בחר להביע את זעמו ברכות. על כן, עולם בעיניי לכנות את יפעת פועלו הפואטי כמהפכת הקטיפה. המהפכנות הזו זוהרת במיוחד בעולם בו רבים מהרואים הם עיוורים, בעוד שארז ביטון הוא עיוור רואה. עם הקריאה החוזרת בשיריו, מהדהדות מילות הסיום של השיר חתונה מרוקאית, שיכולות לשמש כותרת לכלל יצירתו של ארז ביטון. הנה לך כרטיס, בוא ייכנס אל מאומות החזה שלא עמית אף פעם. פרס ישראל לשירה שהוא ענק לארז ביטון הוא בגדר תודה ראויה למשורר גדול שכבר שנים רבות מחלק כרטיסים באהבת חינם ומזמין בחום את כולם לבוא בשערי ליבו. תודה רבה.